כבוד מעלת מורנו הרב שיחי, השם עליכם יחיו. אנחנו רואים פרשת השבוע על הפסוק, כל הבן הילוד היאורה תשליחו וכל הבת תחיון. היה מתבטא על כך הסבא דפונוביץ' הרב קנמן, זכר צדיק לברכה. כל הבן הילוד, ברגע שאדם זוכה לבנים זכרים, זוכה למשפחה נפלאה וטובה, צריך לדעת התרופה שלהם, הברכה שלהם, זה רק בלימוד התורה. זה רק להשליך אותם ליאור. אין מים אלא תורה. כל הבן, הילוד, התשובה הבאה, היאור התשליחו. צריך להשליך אותו ליאור. מה יש ביאור? יש שם מים. אין מים אלא תורה. יש שם חינוך, יש דרך ארץ. אדם מביא ילדים לעולם, צריך לדאוג להם. החינוך שלהם, חז ושלום, שלח אותם למקומות בר מינן, שאין שם לא שמה ישראל בבוקר, אין שם לא חוכמה, לא עצה, לא תבונה. גם מי המחנכים שמחנכים? עוד יותר בדור שלנו כמה צריך להיזהר בחינת מה שכתוב, והיו עיניך רואות את מוריך. היה אומר חכם בן ציון אבא שאול, זכר צדיק וקדוש לברכה, מכאן לומדים שאדם שנושא בת בית יעקב, היא מבינה שהיא מתחתנת עם אברך, היא מבינה שהיא צריכה לעזור לו בלימוד התורה. יש לזה רמז מהפסוק. מה הרמז? שהיא יוצאת לעבוד בשביל לעזור לבעלה. את בעלי היקר, אתה תשב תלמד, אני אעזור לך בפרנסה. כתוב, כל הבן, הילוד, היאורה תשליחו, וכל הבת, תחיון. הבת צריכה לחיות את בעלה. היא צריכה לעשות חיים טובים לבעלה. צריכה לתת לו שקט, מרגוע, נחת, שמחה, חדווה. לדעת שיש לה שותפות בעסק התורה ולימוד התורה. הגמרא אומרת, בברכות דף י"ז, הננשה במייקה זכייננו. אומרת הגמרא, באקרויה או באתנויה. בזה שהן שותפות ללימוד תורה של בעליהם, ממתינות לבעליהם, ובזה שהן שולחות את בניהם ללימוד התורה. זה הזכות של האישה בעולם הזה. הגמרא מביאה בכתובות דף קוף י' א' עמוד ב' על הפסוק, כי טל אורות עליך וארץ רפאים תפיל. כל הלומד תורה בעולם הזה, טל תורה מחיי אותו לעולם הבא. מי שלומד תורה, אז הוא זוכה לטל תורה. הטל של התורה הוא שמחיי אותו. רבנו הארי בשער הדרוש כותב, טוב, כל זה לגבי איש, לגבי אישה. מאיפה יהיה לטל תורה? איך היא תזכה לטל תורה? הרי פטורה מלימוד תורה. אומרת הגמרא בקידושין דף כ"ט עמוד א', ולימדתם אותם את בניכם, הגמרא דורשת את בניכם ולא את בנותיכם. מכאן שנשים פטורות מלימוד תורה, אז אם כן, איך הם יקומו בתחיית המתים? יש עליהם צורך עיון גדול מאוד. רבנו ארי מביא דבר נפלא. רבנו ארי, בזה שאישה שותפה לבעלה ולבניה, זה מה שמחיה אותה לעתיד לבוא, ועוד יותר, מאיפה יבוא לה הטל? טוב, שותפה, אין בעיה. בהקרויה ובהתנויה, אין בעיה. אבל מאיפה יהיה לה טל תורה? אומר רבנו ארי, בזה שאישה הולכת בצניעות בת ישראל, בזה שאישה מכסה את עצמה מראשה ועד כף רגלה, הזיעה שהיא מזיעה בגלל הצניעות שלה, הזיעה הזאת, זה הטל שמחיה אותה לעולם הבא. כל הלומד תורה בעולם הזה, טל תורה מחיה אותו לעולם הבא. הטל הזה, כי טל אורות, הטל הזה, הוא שלמעשה מחיה אותה לעתיד הבא. ולכן צריך את כל התנאים האלה. לא מספיק בצד אחד שאת אומר, ברוך השם, הבן שלי לומד בתלמוד תורה. זה לא מספיק. גם לא מספיק שהיא תאמר, בעלי קובע עתים לתורה. היא צריכה להיות מוכתרת בשלושה דברים. גם בזה שבניה לומדים תורה, גם בזה שבעלה קובע עתים לתורה, וגם בזה שהיא עצמה הולכת בצניעות. שלא יהיה חסור עם מכסרה באחד משלושה תנאים האלה. כי טל אורות עליך וארץ רפאים תפיל. ראיתי בשם מרן ראש הישיבה, הגאון הגדול, רבי יהודה יהושע צדקה עליו השלום, שהוא מביא על הפסוק, הנה אנוכי ניצב על עין המים, ובנות העיר יוצאות לשאוב מים מן הבאר. אומר ראש הישיבה, זה רמז לעתיד לבוא לתחיית המתים, לנשים. איך? כתוב, הנה אנוכי ניצב על עין המים. ניצב, אומר ראש הישיבה, זה לשון מצבה. איך אישה תקום בתחיית המתים? הנה אנוכי ניצב על עין המים, ההמשך של הפסוק, ובנות העיר
יוצאות לשאוב מים מן הבאר, בזה שבנות העיר עוזרות לבעל שלהם לקבוע עתים לתורה, ובזה שהן שולחות את בניהם ללימוד תורה, ובנות העיר יוצאות לשאוב מים מן הבאר. איך הן עתידות לקום בתחיית המתים ולצאת מהקבר? בזה שהן בעצם עוזרות לבעליהן ולבניהם לשאוב מים מן הבאר. ממילא אנחנו מבינים, כל הבן הילוד היאור תשליחו. אבל צריך את התנאי הבא גם כן, של וכל הבתך היום. בפרט אני אומר, בזמנים האלה, אנחנו מתחילים עכשיו זמן של שובבים, זמנים של תעניות, זמנים של קדושה. תמיד אנשים בזמנים האלה מתעוררים. לא מכינם כתוב בספרים הקדושים, החורף נקרא חורף הקדישה. החורף נקרא חורף הקדוש. עכשיו הילולות של צדיקים, של הרמב״ם, של רבי יעקב אבו חצירה, של רבי דוד פרץ היום, של רבי מסליח מזוז, כן? הרבה צדיקים נפטרו בחודש הזה, עוד מעט שסידנה לא מסע לי, ועוד צדיקים גדולים שנפטרו בזמנים האלה, ובזמנים האלה תמיד אנשים מתעוררים להידבק במידות של אותם הנהגות שהם נהגו בחיים חיותם, ואחד מההנהגות שלהם, כידוע, זה היה קדושת העיניים, קדושת הפה, זה היה תבילה במקווה טהרה, סיגופים, תעניות, עניינים של פרישות מהעולם, ועוד כהנה וכהנה. תמיד אנשים מתעוררים. כתוב שהשפעות של פטירתם של צדיקים בזמן שלהם משפיע דרך ההנהגות שהם הטביעו פה בעולם הזה את עצמם בהנהגותיהם ובדרכיהם ובקדושתם ובטהרתם. לכן, זה לא מספיק רק ללמוד תורה. זה לא מספיק רק לקיים מצוות. לא צריך להיות מורם מעם. המושג של להיות מורם מעם זה דווקא על ידי ההנהגות. שאדם ברוך השם מנהיג את עצמו טוב טעם ודעת, קבל עצמו קצת קבלות דקדושה, קבלות דטהרה, קבלות של עירה, ובזה בעד השם יתברך, יזכה אותנו להיות טבולים ביאור הגדול, שזה התורה הקדושה. כל הבן, הילוד, צריך לדעת, בחוץ זה היבשה. ביבשה יש סכנה רחמנא ליצלן. ביבשה יש יובש, יבש ביבש. ביבשה יש רחמנא ליצלן, איש את רעהו חיים בלעו. בחוץ, ומאוד מסוכן להיות. אדם שהוא יבש, הוא צריך לדעת להרטיב את עצמו. איפה אדם יכול להרטיב את הנשמה שלו? עוד פה, בבית השם. כל הבן הילוד, לבוא ליאור, שזה התורה. היאור התשליחו, וכל הבתך הילוד, השם יזכה אותנו, יפתח ליבנו בתור אווירת שמיים, נזכה ונחיה ונירש טובה, ובחר לחיי עולם הבא. ברוך ה' לעולם. קדיש על ישראל וכבוד. כבוד מעלת מורנו הרב שיחי השם עליכם יחיו, אנחנו רואים פרשת השבוע על הפסוק,